דלי שצריך למלא אותו כל פעם מחדש. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וזה כאילו בסופו של דבר יורד לזה שאני מפחד שיקרה לי משהו, שאני שלי יקרה, אני מפחד שיקרה משהו, או שאני אמות ורעב, או שלא יהיה לי מספיק כסף, או לא יודע, פתאום צצה מחשבה של שאני רוצה חברה, כל מיני, כל פעם, כל פעם. זה היה נשקוש על זה. זה לא דווקא לראות, גם שאני במות של... גם שאני רוצה לעשות דברים ואני שמח לעשות אותם, אז זה גם ממקום של... כי מה לך, הכל טוב עכשיו, למה אתה עושה אותם? ברור. כי אם הכל היה טוב, לא היית עושה כלום. נכון, נכון, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר. דוגמה, דוגמה. עכשיו הוא נגיד אמר, נכון, נכון, זה מה שמניע אותי. אם היה לו טוב באמת, גם לא היית אומר את המשפט הזה. נכון. בסדר, בסדר, אבל שתהיה מודע לך. אפילו המציאות, אפילו המחשבה. לא יודע, המחשבה נגיד שלא בשליטתי. נגיד לא בשליטתי. גם הרצון לא בשליטתי. גם הרצון לא בשליטתי. הוא קוצץ לי, לא יודע מה. במיוחד הלא רצון לא בשליטתי. זה נראה כאילו... פתאום צצה לי מחשבה שאני רוצה משהו. מה? אז זה באמת... זה מה שאני שואל, למה אתה רוצה? כי תבין, כי אם הכל היה לך מושלם נגיד, לא היית אומר שום דבר, לא היית זז, לא היית אומר שום דבר. נכון, נכון, אני מסכים על הדבר, אני מסכים על זה. אני מחליט, זה בדיוק מה שאני... את מסכימה? את מסכימה? אני אומר שאתך בהרמוניה עם המציאות. כן, אבל אני... את בהרמוניה כל כך גדולה, שאת כל הזמן מנסה לשנות אותה. בוא נכין ארוחת צהריים, בוא נוסיף מלח, בוא נשתה, בוא נזוז, כל הזמן מנסה לשנות ברוב ההרמוניה. נו, באמת. לא, אני עכשיו הבנתי כאילו, כדי לדעת את המציאות, אתה צריך לרצות אותה. אז כאילו עכשיו אני מבינה שבאמת לא טוב לי. ואז אולי אני ארצה. תסבירי. לא, המטרה היא שיהיה לך טוב. אבל כרגע הדרך זה להבין את עצמך, אנחנו מנסים להבין מה תמונת המצב. נכון. כל די את האויר. די את האויר, בדיוק. אחר כך תבין למה אתה סובל, לפחות תדע. גם שלוש שעות באות, אני ניסיתי לדעת את האויר. ואז אני מבין שכל דבר, ולא המילימטר הזה, אני רוצה, אני חושב שכל דבר... מה המשמעות שאמרת ישבתי שלוש שעות באות, למה אמרת את זה? היית יכול להגיד או ניסיתי להבין, למה אתה ישבתי שלוש באות, שלוש באות? ישבתי, השקעתי עם עצמי, סתם, זה לא שקעתי כאילו... לא, מה אתה בא לומר בעצם? שניסיתי. שהוא רוצה באמת להבין. לא. אתה, תבין, לי ולך יש מוח הפוך. אתה צריך להבין, לי ולך יש מוח הפוך. כשאתה אומר, ישבתי שלוש שעות, ניסיתי להבין, אתה אומר את זה כי זה כאילו מפרגן לך. כן, שלוש שעות ישבתי להבין. בעיניי אני אומר, תראה איזה טיפש, רק שלוש שעות. רק שלוש שעות באוטו. כאילו, מה עשית בנוסף? איך מצאת הזמן לעשות עוד משהו בכלל? הייתם צריך להגיד, היום שלוש שעות עבדתי וכל השאר חשבתי. אני לא יכול להגיד לי במצלמה. בסדר, אני אדבר, אתה יודע למה אני מתכוון, זה לא נכון, אתה יודע בדיוק למה אני מתכוון. אני יכול להגיד לך שזה כל הנראה. זה לא נכון. כי אם זה היה נכון, לא היית אומר שלוש שעות. לא, אני צודק. כשאתה אמרת את זה, אתה לא היית בחוויה שזה כל היום, ואתה אומר רק שלוש שעות. לא, שלוש וגם שעות. היית יכול להגיד כל היום, לא היית אומר שלוש שעות. כל הזמן זה היה. אבל לא משנה, רגע, לא, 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 זה חשוב, אל תגיד לא משנה, זה חשוב. שתדע את עצמך לפחות, אל תגיד אני כל היום. כל היום, אבל באוטו היה קצת יותר ריכוז, נכון? נכון. אז זה לא כל היום. נסה לסובב את זה. אז זה לא כל היום. רוב היום. בסדר, אני אומר, אם שלוש שעות היית בריכוז, למה שער היום לא היית בריכוז? עבדתי. בסדר, בסדר, אבל אתה בעיניך זה שבח. הנה, שלוש שעות. לא רציתי שבח, רציתי לדעת, להבין. תתבונן במה שאמרתי. אל תחיה בהכחשה טוטלית. תהיה שקוף עם עצמך, בדיוק. אם באמת זה היה לי חשוב, אם עכשיו היה לך כאבי תופת זה, אז היית כל היום חושב מה לעשות עם הכאבי תופת, נכון? יפה. אז בוא לא נייפה את העניין. דברים כפי מה שהם. זאת האמת, אני לא מטעתה בך, זאת האמת. אם באמת היית סובל, אז היית והיה לך כואב משהו, אז כל היום הראש חיה בכאב, ולא שום עניין אחר לא היית. רוב הזמן היה בכאב. בסדר, בסדר. השאלה גם כמה טיפלת בזה. אתה יודע, בן אדם נגיד מאוד כואב לראש, אבל הוא עסוק במשהו. אבל לפעמים ממש כואב לראש, אז הוא כבר לא עסוק במשהו, עסוק בלטפל בכאב ראש. נכון שכל הזמן הוא בכאב, אבל כמה אתה שם? תבין, שים לב, למרות שאתה אומר, כן, אני כל היום חושב על זה, לא.
יש חושב על זה ויש חושב על זה באוטו, אתה מבין? זה שונה. כן, באוטו שמתי, עצרתי, תשומת לב. יפה, אז זה צריך כאן. הייתה יותר תשומת לב? הייתה יותר תשומת לב. יפה, אז אתה צריך יותר תשומת לב כל הזמן. בשבילך, לא רוצה, לא צריך. לא צריך, אין לי בעיה. עכשיו בוא נתקדם. איפה אנחנו ממשיכים? עכשיו אתה יושב על הספה. ראית מהכיסא, עברת לספה. עכשיו השאלה היא, זה קודם ישבת בצורה מסוימת, נכון? עכשיו אתה יושב בצורה אחרת. למה? כי כך, יותר נוח לך, נכון? עכשיו, מה היה חסר לך בקודם שהחלטת לשנות אותו? מה מציק לך? מה, את לא יכולת להישאר לשבת רגיל, אתה צריך לשנות? לא היה נוח כזה. מה לא הלך נוח? מה? בוא נפרק את זה בדיוק. מה לא הלך נוח? כאב לי פה, כאב לי שם, אני יודע מה, שרים פה. אז מה? מה הבעיה? אז תשאל עם זה, מה הבעיה בזה? אז כאב לך פה, כאב לך שם, אז מה? כן. זה לא היה נוח, לא יודע, מה? אז מה, רגע, למה לא נוח? תקשיב, אתה רוצה ליהנות בחיים? אז אין דבר כזה, אני לא יודע. אתה תבין, אתה יושב על כיסא, אתה אמור לחוות שלמות אינסופית תמיד. אוקיי. אין בזה, אני לא יודע למה. אוקיי? לא, אתה שואל אותי שאלה. תבין, כי השאלה הזאת היא נכונה על 100,000 דברים. ואם תבין פעם אחת, מה מונע ממני? לא, למה אני לא רוצה את המציאות הזאת? מה קרה? מה יש בתוכי? מה זה השיגעון הזה? נכון. כן. אז בוא, או שהוא חוכמה מאוד גדולה, יכול להיות שאתה חכם כל כך גדול, שאתה יותר חכם לאלוהים, אמרת, אני לא רוצה את זה. הוא רוצה, אני רוצה הפוך. אולי אתה החכם הכי גדול. לא, לא, זה יכול להיות. יכול להיות שאלוהים, עכשיו, אתה אומר, איך יכול להיות שאני יותר חכם ממנו, אבל הוא יש לו את כל השכל. יכול להיות. כי יכול להיות שכל השכל זה שיגעון, וחצי שכל זה יותר חכם מכל השכל. אולי אלוהים, בגלל שהוא משוגע שלו את כל השכל, אז הוא עושה כזה עולם. אנחנו יותר חכמים, אנחנו רוצים אחרת. יכול להיות שפחות שכל זה דווקא יותר. יכול להיות, מצד מסוים. אז אני מנסה להבין מה גורם לך לא לרצות את המציאות כפי מה שהיא. כאילו, למה אתה לא פשוט יושב וזהו? וזהו, ונגמר. כאילו, למה אתה תמיד יש... לא, אני רוצה משהו. אני רוצה שלא יקרה ככה, ואני רוצה שלא יקרה ככה, ואני רוצה שיקרה לי ככה, ואני רוצה לוודא שזה עומד במקום, ואני רוצה... למה? למה אתה לא יכול, כאילו... צריך לדוגמה, נגיד, אלוהים, מוטרד אם יהיה פה, אם הקיר ייפול? מה היגיון? כאילו מה ייפול? מה זה ייפול? מה זה משנה? אין שם הנפל, זה לא מטריד אותו, ייפול, יקור, מה אכפת לו? לא משנה. אבל אתה כל מה משהו מציג לך, אתה לא יכול פשוט לישום בלילה בשקר, אמרת רגע, שלא יהיה, שלא יהיה. מה, למה? מה העניין? את מבינה? אז תסבירי לי את השאלה על עצמך. למה למשל, מה אני רוצה? מה את רוצה? למה כל הזמן אני רוצה את זה ואת זה? למה לא מרגישה שהכל בסדר והכל... כן, למה כל הזמן לשנות? אבל זה בכל דבר. שאת מוזיזה יד, כמה הולפת, יושבת, הכל. כאילו, למה אני לא יכולה לשבת? למה אני, לאיפה אני צריכה להגיע? מה אני מחפשת בעצם? מה אותו דבר שמטריד את מנוחתי, שאני חייבת לא לבצע שיהיה פה או שם? מה את עושה? כל צופה קטנה, כל דבר זה. כל דבר קטן בזה. יש פסוק שאומר, יושב בשמיים משחק. שאלים כאילו יושב וצוחק. הוא יושב וצוחק, ורבי נחמן אומר, מורה על היעדר ההשתנות מרצון על רצון. שאלים כאילו לא מתחלף לו הרצון. אוקיי, הוא מסתכל, ואתה כל הזמן עובד. אבל למה? לאיפה את רוצה להגיע? איפה את רוצה להגיע? מה? לים. זה קשקוש הזה. ים, ותהי בים, תגיד, רוצה להגיע לים יותר גדול. זה קשקוש. מסכימה איתי? גם אם תהיה בים, את תגידי, אני רוצה ים אחר. ואם תהיה רק ים, אז תגידי, טוב, אני רוצה להיות טיפה. צלבי את זה, זה לא משנה. כן, כן, כל רגע ברגע יש רצון, רצון, רצון קטן, זה רצון, זה. כל רגע ברגע יש... כן, לא רק כשאתה משנה. גם כשאתה יושב על הכיסא, עדיין יש לך רצונות. זה לא שאתה, אין לך שום רצון. אתה עדיין מעדיף. עדיין בחוויה האישית שלך, אתה חושב שזה יותר טוב מזה, אני כאילו יושב, אבל זה יותר טוב. אני אהיה דייר, אני אהיה את החושה בזה. לא, לא רק
זה, נגיד שאתה בחופשה עצמה, אבל אתה מעדיף שהגלים לא ישטפו אותך, אתה מעדיף שהשמש לא תשרוף אותך. כן. הדלת שלך, אתה לא באמת משוחרר, אתה לא אומר, טוב לי. נכון. אתה כל הזמן, שלא יקרה ככה, שלא יקרה ככה, כל הזמן, מה אתה לחוץ כל כך? זה אין סופי. מה אתה כאן משנה, אה? זה אין סופי. נכון. מהרגע שנולדת. נכון. אז חושבים שילדים שמחים, הם לא שמחים, מה הם שמחים? גם הם כל הזמן רצים. מה הם שמחים? כל הזמן הם בשיגעון כזה, בואו, כל הם קופצים, כאילו, מה אתה נחוץ? איפה אתה רץ? הם לא מבינים. אם הוא היה רואה את הקבר שם, הוא היה רץ לקבר, ובסוף רץ, הוא רץ ישר לתחנה הסופית, לא פה בקבר. מה הוא רץ? איפה הוא רץ? למה? למה זה? אני רוצה שכל אחד ואחד שיתמקד, לא, מה? לא, היא אמרה לי רק שהיא גילתה למה, חכי, חכי. מה זה גילית למה? גילית למה זה אומר שאת בתודעה אחרת, את באמת כל היום בהבנה? אין רוב, אין רוב, אז אין רוב, אין דבר כזה רוב. מבחינתי אין דבר כזה רוב. או גילית, את שמה. או שאתה שם או שאתה לא שם, אין דבר מה זה רוב. אין דבר כזה רוב. בעיניי, בקנה מידה שלי, אין רוב. אבל זה ודאי שזה ככה. אבל לא ודאי. לא ודאי. אם זה היה ודאי, זה היית שם באמת. זה לא ודאי. אז היית כל הזמן שם. אם זה היה לך ודאי כמו שאת קיימת, אז כמו שאת לא שוכחת שאת קיימת, לא היית שוכחת את מה שגילית. לא, לא מגיעים לשם בהדרגה. מגיעים במה בעבר. לאיפה מגיעים? לשם, לא יודע לך. בהדרגה מגיעים לפתאום. נכון. למה אבל? כשאתה מגיע לראש העם, אתה בבת אחת על ראש העם, נכון? אבל אתה אמון מטפס כדי להיות בבת אחת על ראש העם. נכון. זהו, אותו דבר. עכשיו אתה, מה איתך? אני עושה כל דבר, אני חושב שהצעד הבא יהיה אותו טוב. המציאות הבאה תהיה אותו טוב. מדהים. מה זה עובד? אבל למה? כן, למה? מה יש לך? יש חוקיות. רגע, חכה חוקיות. למה? חכה בחוקיות. זה מי שנתקע. עכשיו אנחנו מתחקרים אותו, אחר כך אותך. אני רוצה שתתעקע שם, כי בשאלה הזאת, כי תבין, היא מה שמפריד בינך לבין השלמות. זה הדבר. בוא תמצא את זה. אתה יכול להבין במלא תחומים בחיים. אם עכשיו יגידו לך, כל תחום אתה יכול ללמוד אותו. תלמד פיזיקה, אסטרונומיה, מה שאתה רוצה, איך מרכיבים חלליות, מה שאתה רוצה. אבל להבין למה אני רוצה, למה, מה, לא יודע. זה מצב חמור מאוד. תבין, אתה לא יודע שום דבר על עצמך, ואתה בטוח שאתה מבין, ואני מבין אנשים, אתה למה הוא רצה על המוסד. מה, את עצמך, אתה אפילו לא יודע למה אתה קם מהכיסא. אתה רק יודע שיש רצון. זה לא רק זה שאני לא יודע שום דבר. אפילו היום חשבתי, אני הולך, מה יש איזה בטריה בתוכי? כאילו, מה מזיז את הרגליים? השרירים, יופי, זה לא מעניין. מה מזיז את השרירים, כאילו? מה גורם לי בכלל? מה? אותו דבר, אותו מנגנון. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כשהעלה נופל, אתה גם שואל מה מניע אותו? שמה? כשהעלה נופל, אתה גם שואל, טיפת גשם יורד, אתה גם שואל מה מניע אותו? לפעמים, אבל לא תמיד. מה ההבדל? ההבדל שאני, זה תחתור. אתה הבנת? אם עכשיו היינו מסתכלים במיקרוסקופ, מיקרוסקופ, אני מלביש מיקרוסקופ, אני מסתכל. זאת אומרת, טיפת גשם יורדת על איזה זו אותך, אז אני יודע להבדיל. לא. אתה יודע להבדיל? אני לא מבדיל. לכן, מה שזה אומר... רגע, שנייה, הבנת? כן. זה צורות שזה זאת. אז למה אתה שואל על הצורה הזאת ולא על הצורה הזאת? זה תתבונן בזה, בסדר? כי אתה מבין את עצמך, אתה כאילו... אתה עושה קודם כל להבין את עצמך, אחר כך תבין למה... לא, אבל... אבל זה מדהים אותו, שהוא אומר, מה גורם לרגל שלי לזוז? מה גורם למשהו אחר לזוז? זה אותו דבר, גורם לשניכם לזוז. זה מה שזה אומר, כאילו שיש משהו אחר שמזיז אותי. או גורם לי לרצות. או גורם לי לא לרצות. חכה, חכה. אתה עכשיו יושב, ונעשה מהתחלה, אתה עכשיו יושב. אתה חווה, חסר לך משהו? או שכן, או שלא. כן. מה חסר לדוגמה? כל כך קשה לך לדעת מה חסר. תבדוק מה אתה רוצה, זה מה שחסר לך. מה כל כך מורכב לדעת מה חסר? יש לך רק איזה רצון אחד שם שנמצא בסוף. יש רצון להבין, יש רצון של יותר כסף. כן, למה? זאת אומרת, זה מה שמפריד בינך לבין השלמות.
אבל איפה פה מה שמצחיק? כי למה אתה רוצה להבין ולמה אתה רוצה כסף ולמה זה? כי אתה רוצה בסוף להפסיק לרצות. נכון. אתה רוצה את כל הדברים האלה כדי שבסוף תהיה במצב שאתה רוצה את הדברים איך שהם. שזה יהיה מסודר, ואז אני ארצה את זה איך שזה. נכון, נכון. אבל מה, אבל זה לא קשור בכלל. לא, אבל לא טוב בזה. שנייה, אני שנייה. לא, אבל הבעיה היא שאני אתה לא מגיע. אבל בטח כאילו, אתה יודע, הרצונות הגדולים שרצית... נגלה לך מה טוב בזה, נגלה לך מה טוב בזה. תן לי להסביר לו ותבין. שנייה. אתה עושה דברים, אנחנו עושים סבב. בסדר? אחר כך אתה נעשה ככה. אבא בטוח. חכה, תשמור את האנרגיה. עכשיו, אני עושה לראות, תבין משהו בסיסי. אתה אוכל, עובד, מתאמץ, רוצה להבין וכו' וכו', ואם נשאל אותך, ולמה אתה רוצה להבין ולמה אתה רוצה כסף? תגיד, כי אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני. כדי להגיע למצב שבו אני אוכל להגיד, זה מה שאני רוצה, נכון? עכשיו, דבר ראשון, אתה יודע מראש, שאם יהיה לך את הכל, אתה לא תגיע לזה. שאלה? שגם אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, אתה לא תהיה מרוצה. למה? תבדוק. שיהיה אז רוצה משהו. רגע, תעצור, תבדוק. תבדוק. אולי תהיה משלם. רגע, שנייה, תעצור. תכף נבדוק, חכה, תהיה נבדוק. תבדוק, תעצום את העיניים, תדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה, ותראה מה, הרצון שלך נעלם או לא. לא, נעלם הוא לא יעלם, תמיד הוא יהיה. אז זה מה שאמרנו. אז בכל מקרה אתה אף פעם לא מגיע למצב שאתה רוצה את הכל. מה זה, אתה גם משנה, אתה בכל מקרה תמיד סובל. אנחנו רק כאילו מגיעים למצב שאין לנו רצון בכלל, תמיד נרצה עוד ועוד ועוד ועוד. אז זהו. נדע להסתפק במה שיש לנו. כאילו נגיע למצב שאנחנו... כן, אבל... אבל כדי... צלנו מטרה, הגענו... אם המטרה שלך היא בסוף לרצות את מה שיש לך, אז אין לזה שום קשר למה יש לך. כי מה... אם המטרה שלך זה להגיע למצב שתרצה את מה שיש לך... מה זה שאין לי אבל? אין לי, מה זאת אומרת? אתה עושה מה שאין לך. יש לך נגיד חוב מיליון דולר. אתה בסוף צריך להגיע לעדיו שאתה רוצה את מה שיש לך. עכשיו, אם זה... בסוף אתה רוצה להיות מרוצה במציאות, נכון? אתה אומר, אני רוצה לרצות המציאות. עכשיו, לרצות את המציאות פירושו בלי להיות תלוי במה יש בה. אז מה ההיגיון לנסות לשנות אותה כדי לרצות אותה? הרי כל המהות... הרי אתה בסוף מנסה להגיע למצב שבו תרצה את זה... בלי להיות תלוי במה שיש. זאת אומרת שאין איזה שום קשר למה שיש. אתה אומר, לא, אבל אם יהיה את זה, אז אני ארצה אותו יותר בלי קשר במה שיש. אבל זה לא נכון. אתה מבין? זה שקר שקר. כי אתה אומר, כן, אבל אם אני אבריא, יהיה לי יותר קל לרצות אותה בלי תלות בשום דבר. לא, אין דבר כזה, כי לרצות המציאות בלי להיות תלוי, זה בלי... נגע, שנייה. עכשיו, העניין הוא שאתה מראש יודע, אתה מתאמץ, אתה משלה את עצמך. כאילו אם היית הולך ושורף את כל מה שיש לך, היית כועס על עצמך, למה אני פוגע בעצמי, נכון? אבל לא, אתה לא בן אדם שפוגע בעצמו, אתה בן אדם שמתאמץ כדי לעשות לעצמו טוב, נכון? זה השליה, אתה בטוח שאתה עושה לעצמך טוב. אבל במה אתה עושה לעצמך טוב? בזה שאתה עובד בבוקר? איך זה קשור למה שאתה רוצה להשיג בסוף? הרי בסוף אתה רוצה להגיע למצב שתרצה את המציאות איך שהיא. וזה שאתה עושה פעולות לשנות את המציאות, אין לזה שום קשר בשום צורה לבעיה שאתה לא רוצה את המציאות כפי מה שהיא. אם אני, תבין, אתה יכול להגיד שאתה לא באמת רוצה לרצות את המציאות כפי מה שהיא, אתה רוצה שהמציאות תהיה בצורה מסוימת ואז תרצה אותה יותר. אתה יכול להגיד, לא, אני כן רוצה לרצות את המציאות דווקא בצורה מסוימת. ואז כן יש שיגיון, למה אתה משנה את המציאות כל הזמן? אבל אם אני אשאל אותך, ולמה אתה רוצה שהיא תהיה בצורה מסוימת? כאילו אם תתבונן טיפה פנימה, כי אתה רוצה בסוף לרצות אותה. כאילו בבטם להם, מה שאתה בסוף רוצה זה לרצות אותה. נכון. אלו, אתה, נגיד שהייתי אומר לך, פה עובדים מרוויחים כסף, אבל יש כדור שאם אתה לוקח אותו, אתה יותר לא צריך לאכול, לא צריך זה, לא צריך זה, אבל אתה לא צריך יותר כסף. מה היית לוקח? את הכדור. נכון. שמה אתה צריך לעבוד? אבל אז מה הייתי עושה? אז אתה משוגע? מה זה מה הייתי עושה? תנוח. רגע, תשב בשמיים ותצחק. לא, נגיד שיהיה לו תרופה דוגמה. תרופה, אבל תרופה לא תעבל לו כסף. את החומר. נגיד שהוא לא יצטרך יותר. אתה לא יכול לא להצטרך. בחוקיות שלנו אתה מת בכל מקרה, תפסיק כל הזמן לנגן על זה שאתה מת. רגע, כן, כן, בלי אבל. אתה מת בסוף או שלא, שאם תעבוד לא תמות. אז מה אתה כל הזמן עושה לי דאווין? אם לא, אבל בסוף אני אמות, אם לא יעבוד אני אמות, אז תמות גם אם אתה אמות. אם לא תוכל תמות. גם אם תוכל תמות. אם תוכל לא תמות. אם לא תוכל תמות עכשיו. אז? לא. נו, מה נו? אז מה עשינו לזה? אז חסכת עבודה. אז איך אני אמות?
כסף. לא תוכל, לא תוכל, ותחסוך עבודה, מה? איך? אתה צריך כסף, איך אתה תזין את הגוף שלך? למה אתה צריך להזין אותו? מה זה למה? למה? שיסחוד עוד? לא, אבל זה הגוף, אין מה. זה כמו מדורה, נגיד שאתה... אבל גם עכשיו בשביל להבין אותך, אני כאילו חייב לאכול ולשתות וזה... אל תבין אותי, למה אתה צריך להבין אותי? מה לך תום בפנים או אתה צריך להבין אותי? כן, אבל טוב, אתה מבין אותי, אני מתכוון. אנחנו תכף נעשה איתך את הסבב, רגע. רגע, לגבי השאלה שלך. כן. רגע, אני רוצה שאתה תבין שבסוף, בסוף, בסוף, אם אתה תלך כאילו כמה צעדים קדימה, אתה רוצה לרצות המציאות. וההיגיון אומר שאם אתה מבין שמה שאתה רוצה זה לרצות את המציאות, אז השאלה הראשונה אני שאלת היא, זה למה אני לא רוצה את המציאות? כאילו, מה אני הולך להתאמץ כל כך? כל מה שאתה עושה זה כדי להגיע למצב שתרצה את המציאות. אתה מנסה לסדר את התמונה בצורה שתרצה אותה. רגע, אבל עצרת פעם לשאול את זה, למה אני לא רוצה אותה? זה כמו נגיד שיש לך, נגיד, הספינה טובעת, כי יש שם איזה חור בקצה, יש שם חור ומטביע את הספינה. ואז אתה מרגיש הספינה טובעת, אתה אומר, טוב, מה נעשה? בוא נכין אוכל, בוא ננקה את החדרים, בוא זה. אתה אומר, כן, ואני שואל לך, למה אתה עושה את זה? אתה אומר, כי אני רוצה לגרום הספינה לא לטבוע. אבל בדקת בכלל למה הספינה טובעת? כאילו מה, ואולי היא לא טובעת בכלל, אולי בכלל היא לא טובעת, אלא סתם נדמה לך שהיא טובעת. כי אם אתה תתעקש להבין למה אני רוצה לשנות את המציאות, אולי כי אתה חווה שחסר לך, אולי בסוף תגיע למסקנה שבכלל לא חסר לך כלום. אז חסכת את כל המאמץ. למה אני חווה שחסר לי כל דבר? אנחנו לא שם עכשיו. אה? זה אבת עם אחדות. אין אחדות, אנחנו לא דברים על אחדות. אחדות מילה אסורה. The A word. שמיעה, אתה מבין אותי? מה הבנת להסביר? כאילו בעיקרון אנשים, אתה הולך לפתור בעיה, שלקוח בא אליך, אומר לך, יש לי איזה בעיה. אתה אומר לו, אז שמה היגיון? אתה אומר לו, טוב, תקשיב, תן לי $1,000 ואני אפתור לך, או שאתה שואל אותו מה הבעיה? מה הבעיה? אתה שואל אותו מה הבעיה, הוא אומר לך, לא משנה מה הבעיה, תפתור. אתה אומר לו, טוב, אין בעיה, אני אגיש פרוטוקולים, אני אכין לך את הצילים, אבל טוב. אבל איזה בעיה? מה הבעיה? תסביר לי מה הבעיה. אולי אין בעיה? מה הבעיה? אולי בכלל הוא צריך להגיד לו, אתה יודע, בכלל בחדר השני צריך להיכנס. עכשיו, אתה קם הבוקר, אתה אומר, רגע, יש פה איזה בעיה. כן. טוב, בוא נפתור אותה. אבל מה הבעיה? איפה הבעיה? מה הבעיה שלך? נכון, זה כאילו שאני מסיח את דעתי מהבעיה על ידי דברים אחרים שאני עושה במרכאות. לא, אתה לא, זה יותר גרוע, כי אתה חושב שאתה פותר אותה. אתה מתרכז בה כדי למצוא אנרגיה, כשאתה נגיד אין לך חשק לעבוד, זה אומר, לא, אבל אני צריך, כי יש איזה בעיה שצריך לפתור. אבל איפה היא? מה היא? מה הבעיה? איפה הבעיה? תסביר. למצוא את הבעיה, למה אני לא רוצה את המציאות כמו שהיא? כי זאת הבעיה, זאת השאלה, שאלת המפתח. כי אתה מחפש תמיד את מה שמעשה לך טוב, את העושר. ואתה מכיר את העולם החוקי. אנחנו תכף איתך. אתה הבנת? אתה רצית להגיד משהו? כן, לגבי שאלנו למה אני רוצה. ואני רוצה, לפני שאני ככה, שאל לי קצת. אני רוצה בעצם לא לרצות. למה? כי זה קטע דפוק. אני לא רוצה, אני רוצה למלות את ה... זה קטע דפוק, נו. אני רוצה למלות את החוסר, ואז אני רוצה שלא יהיה לי חוסר בעצם. אתה לא יכול למלות את החוסר. למה? מה אכפת לך שיש לך חוסר? אין לך חוסר. הוא אומר שהוא רוצה למלות את החוסר. למה? אני מרגיש שיש לך חוסר, אבל אין לך... טוב, אני עובר אליו. תעבור. אתה. לא, כאילו, תמשיך איתו, אני לא... עכשיו, עכשיו אתה תמשיך איתו. סיימנו, עכשיו אתה. עכשיו אתה יושב על כיסא. לא, אולי יום אחד תבין את עצמך, אתה יודע, אולי מספיק נקב פטיש, אולי יקרה את השכל. לא רציתי לשאול את זה. חכה. עכשיו שאלה, אתה יושב. עכשיו אתה חווה חוויה, נכון? בתוכך תחושה. נכון? שנייה, חכה. אתה חווה תחושה. הוא לאט לאט תחושה. עכשיו, האם אתה חווה שלמות אינסופית? שלום שלום. עכשיו, מה, עכשיו שאתה יושב, אתה חווה שלמות אינסופית? לא חווה שלמות, כאילו, אני עדיין יושב כאן איתך. רגע, תעצור, יפה. רגע, חכה, זה מה שאני שואל, מה חסר לך? מה מפריד בינך
לבין החוויה שיש לך הכל. מה חסר לך בעצם? לחזור להיות עם ששארתי. יפה, למה אתה רוצה את זה? כי אני חושב שזה עשה לי אושר. למה זה עשה לך אושר? כי אתה רוצה את זה. לא, כי אני מרגיש חסר לי. כן, למה? למה אתה מרגיש שזה חסר לך? בפשיטות, אם עכשיו היית חוזר להיות איתה, היית מרגיש יותר טוב, נכון? כן. בלי נו, כן? כן, כן, כן. למה? למה כרגע אתה לא מרגיש טוב כמו שאם היית איתה? מה רע לך במציאות הזאת? מה רע לך פה? למה אתה צריך? לא, לא, אני רוצה. יש לי שאלה. אם עכשיו הייתה בת זוג שלך, והיית פה, היית מרגיש יותר טוב, נכון? כן. למרות שהיא לא פה, למרות שהיא שם בכלל. כן. אז, אבל זה אותו חדר. מה אכפת חיים? תחשוב שהיא בת זוג שלך. אם הייתה בת זוג שלך והייתה בסין, למה מפריע לך? לא, לא, אבל היא בת זוג שלי, זה בסדר. צריך אבל לדעת. צריך לדעת. מה לדעת? המציאות או את המציאות? מה זה מציאות או את המציאות? אם עכשיו הייתי אומר לך שהיא תחזור אליך מחר, היית מרגיש יותר טוב עכשיו? כן. למה? אבל המציאות או את המציאות עכשיו? אותו חדר, אותו בריאות, אותו מה? מה אתה מתכוון שאתה אומר המציאות או את המציאות? המציאות של עכשיו, מה כאילו, האם אתה עד כדי כך משוגע, שאם עכשיו תדע שתחזור מחר, אתה תרגיש יותר טוב, ואם לא, אתה מרגיש פחות טוב? אני לא מבין את זה, אבל זה ככה, זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני רוצה. רגע, נכון, אבל אתה סובל בגלל זה. כי כרגע אתה לא חווה שלמות, אתה אומר, לא, אבל אם הייתי יודע, יכול להיות שהיא תחזור עליו מחר, אבל אם הוא היה יודע עכשיו שהיא תחזור מחר, אני מרגיש יותר טוב, מה?